גם עוזי היה צעיר פעם. ימי הזוהר, באופן לא מפתיע, אינם שונים בהרבה מהיום. עוזי, איש האדמה, איש העבודה, איש החסה. מהיכרותי עם עוזי לא מעט שנים, כאחיין שלו, בתור ילד, ניסיתי פעמים רבות לפצח אותו. בתור התחלה, להבין מדוע בן אדם קם כל יום בשעות לא קונבנציונליות במשך ה-30 שנה האחרונות, ויותר מעניין מזה, איך הוא עושה את זה? להקים אימפריה של חסה, לא פחות ולא יותר. אז קודם רציתי להבין, איך בונים אימפריה מחסה? אם פעם היו כמה שדות, מספר פועלים וטרקטור, היום ישנם המון שדות, עובדים רבים, הרבה מכשור, ובל נשכח, מפעל שלם. אהבתו של עוזי לאדמה היא דבר מעורר השראה, ורק כדי להמחיש את האהבה הזו, אפילו שמשפחת בילינסקי נוסעת לארצות הברית ביחד פעם בחיים, גם שם עוזי חייב לבדוק את שדות החסה. כן, האיש אוהב את עבודתו. לצידו של כל איש גדול עומדת אישה חזקה. סוניה, שעוד לא הבינה, התארסה לעוזי מבלי שאפילו ידעה על כך. אין מה לעשות. כשסבא מרק היה אומר משהו, כמו לוודא עם עוזי שכוונותיו רציניות לגבי סוניה, אז לא נשאר הרבה מה לומר. הגיע הזמן להתחתן ולהקים משפחה. גדעון, הבן הבכור, הילד הקיצוני, שתמיד דאג לקבל מה שהוא רוצה בדרכים מאוד יצירתיות. לימים הוא נרגע, לא ברור למה, אבל הבחור השאפתן הבין כנראה מה הוא רוצה ועשה מה שהוא צריך כדי להגיע לשם. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. מזל טוב, מזל טוב! שריטה אחת לא הצליחה להרפות, ומה לעשות, ילד הסופרמן נשאר כנראה לעד. אתה מלך המלכים, ושאתה שורש של המשפחה. ושאנחנו מאוד גאים בך ומודים לך על מה שהשגת ועל האבא שאתה. וכמו לפני 10 שנים אני חוזר ואומר לך שהגיע הזמן שלפחות תנוח ותהנה ממה שיש לך. והפעם באמת תעשה את זה ולא תחייך עם השיניים הגדולות שלך. תוריד קצת את הרגל מהגז, אל תיתן ברקס, תיתן לאוטו להאיט ולראות את מה שהשגת ומה שקורה בדרך, ושאני אוהב אותך מאוד מאוד. קשה לראות את הדברים מיד, הוא נראה ציני, הוא נראה ככה, באמת הרגש נראה שהוא ככה ממנו והלאה, וזה כל כך לא נכון, הוא כל כך מלא רגש, הוא כל כך נשמה עדינה כזו וחמה. קודם כל המון מזל טוב, ו60 זה מאוד צעיר. היום 60 זה לא 60 של פעם, ובאמת הזמן הגיע ליהנות מהחיים, וחוץ מלעבוד, שברור שזה אחת ההנאות הגדולות ביותר שלו, גם ליהנות מזמן שפוי, רגוע, אחרי שישנים, עם הנכדים ועם אשתו שמגיע לה. וליהנות מכל מה שהוא בנה, כי באמת יש משפחה לתפארת שרק הולכת וגדלה. וזה הרבה בזכות האישיות שלו.